דבר. יוצאים לרקוד, רוצים לשמוח, לא לחשוב יותר מדי, לשיר בשני קולות שעם ישראל. זו דרך קשה מאוד לרכיבה, קשה מאוד לרכיבה. אבל יש שם אופניים על המפה. יש, יש. כולם יושבים בבית קפה, מאזינים לרדיו, בכל שעה החדשות, אחר כך יש פרסומות. ככה זה, יוצאים לרקוד, רוצים לשמוח, לא לחשוב יותר מדי, לשיר בשני קולות שעם ישראל עוד חי. כמה פילים הולך לי על הקבוצה הזו? מלא פילים, אבל זה פעם בשנה שאתה בא. תלונות, יש פה תלונות. מה אתה, אתה מצלם אותנו? טוב. וואו. יורם, בוא, בוא למצלמה, אתה יודע לעשות את זה טוב. הופה. צחי, תתקרב. יש סולו. אך השעה היא די רעה, תראו איך שאני נראה. רוצה לבכות, רוצה לצלוח, אך את זה לא ישתרו. להיות נחמד כדאי, כי עם ישראל עוד חי. כולם רוצים שירים שופטים, אז קחו, אז קחו. הדרום שלנו נגמר באזור... אולי הוא מתפנה לג'ודי, דווקא מתאים לה. זה בבוסמה. 44. ג'ודי? 34. 44, רגע. אני זכר. עכשיו הוא כבר בין 70. אני כמעט פתיח. הזכרו את הסיפור הזה, אבל... אני סומך על הרבה ש... אני סומך על הרבה שלא הזכרו את הסיפור הזה. אני
אני עיניי אשא אל הדרום אברהם תעלים, תעלת פה את המקום?